לפעמים אנחנו הולכים למשתלה, בייחוד לפני שבת קודש. גם לכבוד שבת קונים זר יפה, או לשמח את האישה. אז איזה זר אפשר לבחור? אז אולי ורדים, אירוסים, גן עדן, יש כל מיני סחלב, דברים יפים. אה? אמת? אבל אני כשאני נכנסתי למשתלה, אני אף פעם לא אמצא במשתלה סנה. הם לא מחזיקים במשתלה פרח קוצני נמוך כזה. זה חסר אטרקטיביות. אם תביא כזה דבר לאישה, לא יודע. הקיצר, זה לא נחשב לדבר משובח בתחום הצומח, כמו שאמרנו קודם. ובפרט שואלים למה הקדוש ברוך הוא, כשהוא בחר להתגלות למשה רבנו, הוא לא בחר בשושנה שיש לה י"ג עלים, כך כתוב בזוהר הקדוש, כנגד י"ג מידות הרחמים, וכנסת ישראל נמשלה לשושנה, היה מתאים להתגלות בתוך שושנה? לא, הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בשיח קוצני נמוך בסנה. והשאלה היא למה? הר סיני שהוא נמוך, נכון? אבל בסנה יש רש"י על זה, רש"י מתייחס לשאלה הזאת. למה בסנה ולא בצומח אחר, בסוג אחר של צומח? משום אמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא רצה להדגיש שהוא נמצא איתנו לא רק בזמנים היפים, אלא גם בזמנים הכי הכי קשים, הוא הולך איתנו. וכידוע, בפרשה שלנו, פרשת שמות, שהיא מסתיימת באחת הצעקות, אחת השאלות הקשות ביותר שנשאלו, על ידי משה רבנו, כאשר הקדוש ברוך הוא שולח אותו לגאול את עם ישראל, וככל שהוא מוסיף בתהליך הגאולה, ככה הצרות של עם ישראל והגזרות שפרעה גוזר הולכות ונהיות יותר קשות. עד שמשה רבנו לא מבין את זה. איך יכול להיות שכשהוא מתחיל תהליך פוזיטיבי, יש רגרסיה כל כך גדולה. שזה היה ההפך. ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא את השאלה, למה הרעות לעם הזה? מה עשה לך העם הזה? למה אתה עשית לו כזה דבר? ואנחנו חיים בדור של אחרי השואה. כידוע, השואה היה פוגרום מסיבי בקנה מידה שאין כמותו. וגם אנחנו שאלנו את השאלה הזאת, אנחנו לא, אבל הרבה אנשים, הסבות שלנו, כשהם חוו את זה על בשרם, או כל האנשים שהיו מסביבם, או כל אחד בעצם שמסתכל על התופעה הזאת של תקופה איומה, כמו השואה, שבה נספו 6 מיליון מבני עמנו, ושואל, למה זה היה מגיע לנו? אותה שאלה בדיוק. למה הרעות על העם הזה? למה לקחת תינוקות, לשחוט אותם בשביל לרפא את פרעה מצרעת? למה לקחת תינוקות ולהפוך אותם לסבונים? חשבונות של שמיים. אתם אומרות יפה, יש לנו חשבונות, שאנחנו לא מבינים אותם בראייה שהתחית, אבל הקדוש ברוך הוא מבין, נכון? אנחנו פה עכשיו ננסה, וזה הולך להיות שיעור מיוחד מאוד, לנסות לענות על השאלה הקשה הזאת. למה, מה, איפה הקדוש ברוך הוא קשרה לנו? וכדי להבין את זה, אנחנו ניקח את הדוגמה הכי נוראית שיכולה להיות, והכי קרובה אלינו, הרי אנחנו לא נתחיל לדבר עכשיו על גלות מצרים, כי גלות מצרים זה גם הייתה מעין שואה. אנחנו נדבר על השואה, שזה הדבר שאנחנו בדור שלנו, איך אומרים, מכוח החיים, מכוח הנסיבות, נאלצנו להכיר אותה ולשמור עליה. אין ספק, אנחנו עברנו הרבה דברים קשים. אנחנו נתמקד מזה ונלמד מזה על כל הדברים, איך אנחנו אמורים להתמודד, איך אנחנו אמורים להסתכל. כשכל אחד בטרגדיות הפרטיות שלו, שלאף אחד לא יהיה, שלאף אחד, שלכל אחד יהיה רק דברים טובים, או כמו דברים שאנחנו חווינו בתור עם, איך אנחנו, בעיני המאמינים,
אמורים להסתכל על כאלה דברים. אז קודם כל, אתם יודעות, ספר בראשית נפתח בקריאה של הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, אייקה. ואפשר לומר שבדור, בסוף שוב, זה היה ביום, בסוף יום השישי, בסוף האלף השישי, השאלה מתהפכת. השאלה התהפכה, אנחנו שואלים את הקדוש ברוך הוא שאלה דומה למה שמשה רבנו שאל, אייקה, איפה אתה היית? איפה אתה נמצא? כאשר שאנחנו סבלנו סבל כל כך נוראי. וכדי לענות על השאלה הזאת, שאנחנו היום ניתן כל מיני מגוון רחב של תשובות מאוד מאוד מעניינות. למה קורים דברים רעים? אנחנו נתמקד בשואה, שזה הדבר קטסטרופלי בכלל, אבל למה בכלל, איך אנחנו אמורים להתמודד עם כל מיני דברים שליליים שקורים לנו? אז ניקח לדוגמה, יש ספר שכתב אחד מחוקרי השואה, משה פרגר, שהוא כתב על הנאציזם. קודם כל להבין בכלל מה היה שם. אני צריך להבין רקע קצת שגרמניה היה אף פעם לא מקום ראשון. היא שני, שלישי, רביעי, חמישי. היה להם פעם אבל מקום של כבוד. הם היו מלכי העולם. מתי זה היה? בתקופת הברברים. בזמן שכל המדינות האחרות עשו מסעות לגלות ארצות, כמו קולומבוס ופורטוגל גם שלחו כל מיני אוניות וכל מיני מקומות, גרמניה לא שלחה שום אונייה. גרמניה הייתה עסוקה במריבות של שבטים ברברים אחד עם השני. מאבקי כוח פנימיים חזקים, שהחזק הוא השולט. עכשיו, זה הרקע של גרמניה. למעשה, בא הנאציזם, כשהוא חוקר את זה שם בספר, הוא אומר, אפשר לומר שהשואה היא אירוע שגם מבחינת ההיקף שלו לא היה דומה לו, הרי איך, וגם מבחינת הנזקים, איך סופרים את הנזקים? מעגלים, 6 מיליון. דרך אגב, זה יותר מ-6 מיליון, זה 6 מיליון, ויש כאלה שאומרים 500,000 וכך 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 וכך, לא סופרים את זה אפילו מעגלים. בדרך כלל בכל דבר אסון אחר שפוקד אותנו, אז אומרים, אוקיי, יש כך וכך הרוגים. יודעים בדיוק כמה הרוגים נהרגו בכל עניין ועניין. יש שימות, כאילו, זה כל היה מסודרת. לא, יש, יודעים מה המסקר, אבל... מעגלים. זה רק מראה על הגודל של ההיקף, העומק, שהנאצים רצו לעקור אותנו מן השורש, שלא יהיה תיאטרון יהודי, שלא יהיה אהבה יהודי, שלא יהיה שום דבר, שום זכר לעם היהודי, וזה לא היה כזה דבר בגלות. הרומאים שרדפו אחרינו, היה להם בעיה, הם לא רצו שנמרוד בהם. היוונים רצו שנקבל את האלילות. ברגע שהיינו מקבלים את האלילות, היינו מתייבנים, היו עוזבים אותנו. הקוזאקים רצו כסף. ברגע שהם קיבלו את הכסף, הם עברו לכפר הבא. ואילו הנאציזם, הוא הלך באופן כזה שיטתי, שהוא רצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מכל מקום שבו הם נמצאים. אז גם אמן אותו דבר. אמן רצה, אבל לא הצליח, נכון. היטלר הרי, יימח שמו, זה אומרים עמלק, לא סתם, זה מזרע של אמן. יש כאלה שאומרים את זה. הדבר הנוסף הוא השתיקה הרועמת של כל העולם. זה לא היה כזה אירוע. היום, אם ניקח דוגמה שאיזה מדינה אחת תחליט לשרוף 1,000 חתולים, איזה רע שיהיה. וכאן כל העולם שתק שתיקה שלא נשמעה כזאת בכל ההיסטוריה. ואנחנו צריכים, ואנחנו רואים את האירוע הזה שהוא מתאפיין בכזאת עוצמה שאין לשום אירוע אחר, ואנחנו רוצים להבין איך קרה כזה דבר. ולמה, מה יש להם נגד היהודים? קנאה. אז הייתם אומרים קנאה, אולי אפשר לעלות ששנאה למאגרים. אנחנו היום ננתח, אנחנו נראה שהדברים האלה לא כאלה. לא כאלה. כלל וכללו בזה. ולכן נחזור לרקע מה שאמרתי לגרמניה הברברית. אתם יודעים במה האשימו שאנחנו רואים את, שקוראים אצל ראשי התעמולה הנאצים, אז הם כותבים כזה דבר, הם מאשימים את היהודים בנתינת מוסר בעולם.
הרי מה זה ברבריזם? להיות ברברי, מה זה אומר? החזק, הגזע הארי, מי שחזק הוא השליט. העניין של מוסר, העניין של מצפון, מאיפה הוא הגיע לעולם? מהתורה. אמנם אחרי זה הנצרות לקחה את העקרונות של התורה וגם האסלאם, והפיצו את זה בקרב כל העמים. אבל מאיפה הגיע העניין הזה של מצפון בעולם? שיש רע, שיש טוב, שצריך לבחור בטוב ולסור מהרע? זה בא מהיהודים. באו הגרמנים ואמרו, זה מה שהוריד אותנו מכיסא הכבוד שלנו. אנחנו היינו החזק שולט. אנחנו היינו נאמבר וואן בעולם. באו היהודים החלשים האלה והמציאו את ה... את הדבר הזה, את ה... שלעורר חמלה, המציאו את העניין של מצפון, של יש רע, של יש טוב, ולכן צריך למגר אותם עד הקצה האחרון. ויש כאלה שאומרים, נו, כל השואה קרתה, בגלל שלא שמענו לשופר הגדול. אם היינו עולים לארץ הקודש, נכון? לפני שהתחיל כל הבלגן, היה קריאות של אנשים לעלות לארץ, אולי כל זה לא היה קורה. אז בואו אני אראה לכם משהו שכותב אחד המפורסמים שבהם, והוא אומר כזה דבר, אנחנו, התנועה הארית, צריכים לחבק את הציונות. מה? איך יכול להיות כזה דבר? למה? כי בהתחלה הם אמרו כזה דבר, אי אפשר להשמיד את כל היהודים בכל המקומות. כי אם אתה תשמיד את היהודים, ככה הם אמרו בשוויץ לדוגמה ובבלגיה, בסדר, הצלחת להשמיד, יש 17 אבל מיליון אחרים מפוזרים בכל העולם. אז הם איך אומרים, ככל שתענה אותו כן ירבה וכן יפרוץ, השמדת במקום אחר והם עושים השלמות במקומות אחרים, והנה יש לך את האנשים האלה שמפיצים את כל העניין של המצפון ואת הרע ואת הטוב, והורסים את כל העניין של הגזע הארי בעולם. אז מה נעשה? הם אמרו ככה, שזה פה מתועד. הוא מביא זה משה פרגר בספר שלו. הם אמרו, הציונים רוצים לכנס אותם כולם למדינה אחת. במילא הם התכנסו, ואחרי שהם התכנסו למדינה אחת, אז יהיה לנו קל. נוכל להפוך את כל מדינת ישראל, מה שנקרא, למחנה ריכוז אחד גדול. ודרך אגב, זה מה שהם רצו לעשות. הרי הם הגיעו והם נעצרו, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר להם, עד כאן לצורר. אבל זו הייתה התוכנית שלהם. כל מה שהם באו לכיוון מאפריקה, לכיוון מדינת ישראל, שפה כבר היו בחרדות גדולים, זה היה כדי להשמיד את כל היהודים שהתכנסו למדינת ישראל. מה יש להם עם זה? זה לא שנאת גרים. שנאת גרים לאנשים שגרים על ידך, קנאה בגלל שמישהו עשיר ואתה אני, זה לא הנאציזם. הנאציזם הייתה תופעה של... פשוט להשמיד ולהרוג את כל היהודים מן השורש שלהם. ניטשה, הפילוסוף שלהם, אני פילוסוף הגרמני ניטשה, הוא גם האשים את היהודים בכזה דבר. תראו, הוא דווקא היה מחבב יהודים, היה מעריך אותם מאוד, אבל תראו את המוח המעוות שלו. הוא אמר כזה דבר, הוא אמר, אתם יודעים, היהודים זה עם של עבדים, אבל העבדים הללו התנקמו באדון שלהם. מי היה האדון שלהם? הרומאים באותה תקופה. והם הכניסו להם מהדת האחורית איזה מסתנן. מי זה המסתנן? זה אחד שלא אוהבים להגיד את השם שלו. ימח שמו וזכרו. והוא, לא, ימח שמו וזכרו זה ישו. והוא מהדלת האחורית הם הכניסו לו את הקדוש המעונה הזה במרכאות. ואת כל הנצרות הם הכניסו להם. מהדלת האחורית, והפכו את כל הרומאים ואחרי זה את כל העולם לנוצרים. אמר ניטשה, תראה איזה עם זה. הם הצליחו את כל, מה שאמרנו, את כל התורה של המצפון, של הצדק, של היושר, להכניס לכובשים שלהם בדלת האחורית. וזה היה הראיה. וזאת הייתה המלחמה. המלחמה הייתה נגד אלוקים ונגד עמו. זאת המלחמה של השואה. זה לא מה שאומרים שזה משהו נקודתי. דרך אגב, הוא מנתח את זה שם בספר, שזה לא קשור לשפל כלכלי, או במצב שהעם הגרמני, הרייך השלישי, היה בתנופה אדירה.
ובסגסוג כלכלי אדיר, הוא מנתח את זה על ציר השנים, בכל התקופות הם חתרו לאותה נקודה. להשמיד, להרוג ולאבד בכל מקום שנמצאים. ללכת מגרמניה עד לארץ ישראל, ולנסות להשמיד גם את כל מי שנמצא פה. אז אנחנו רוצים עכשיו לעלות איזו שאלה קשה. דרך אגב, השואה עוררה נחשול גדול של אמונה. אבל אנחנו כולם מכירים את זה, שולחים ברחוב, אומרים ליהודי, יהודי, בוא תניח תפילין. הוא אמר, איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה? למה שאני אניח תפילין? אני לא צריך להניח תפילין. הקדוש ברוך הוא, איפה הוא היה? הוא לא היה? אז אני לא צריך. נכון? אז אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד אנשים שהיום הם משתמשים, עוד כל, השאלה מאיפה השאלה נובעת. בדרך כלל, בדור שלנו, השאלה נובעת, התירוץ הזה שאנשים משתמשים בזה, מדובר באנשים ציניקנים, שביום השואה לא מזילים דמעה אחת, שהדבר היחיד שאכפת להם זה שסגרו להם את המועדון ביום השואה והם לא יכולים לרקוד. זה מה שמפריע להם, ושסגרו את החנות, את הקיוסק, סוגרים מוקדם. הרי בלילה סוגרים את הקיוסק, אז אי אפשר לקנות אקסל. זה בדרך כלל רוב האנשים שמשתמשים בתירוץ של השואה, זה הסגנון של אנשים האלה, שאלה צינית. היו גם אנשים שעברו את השואה, ואז הם אמרו. זה לכן אמרתי, זה החלק הראשון. החלק השני של האנשים, שלצערנו הרב רובם כבר לא איתנו, מדובר באנשים באמת כואבים, כמו משה רבנו. שהם ראו את האסון הנוראי הזה של השואה, זה פגע בהם או ביקיריהם, או אפילו זה פגע בהם בגלל שהם חוו את זה, והם שואלים באמת את השאלה מעומק הלב, מזעקה, להבין מה קרה שם. אז השאלה הזאת אפשר לחלק לשניים, כמו שאמרתי בהתחלה, וצריך לאתר מי זה שואל השאלה, ובהתאם לשואל השאלה, צריך גם כן להתאים את התשובה. עכשיו, המסקנה שרוב האנשים האלה הציניקנים, שהם משתמשים בשואה כאמתלה לקיים את התאוות שלהם ולא לקיים מצוות, אז התשובה שאנחנו עונים להם, קודם כל, הסקת מסקנה שלהם זה, אם הייתה שואה, סימן שאין אלוקים. אז במילא, אין מה לעשות, לא צריך לקיים מצוות. זה המסקנה שהם רוצים להסיק. וכשאנחנו עכשיו מנינו את כל ארבעת הדברים שאפיינו את השואה, ההיקף האדיר שבו זה קרה, ש-80 מיליון גרמנים שומעים בח ובטהובן, כל האנשים האלה פתאום מתחילים להיות קניבלים אכזריים. איך זה קורה ברגע אחד? איך קורה שכל העולם כולו שותק שתיקת של כבש לא שותק כמוה? איך זה יכול להיות כזה דבר? אז חייבים לומר שהאירוע הזה הוא היה אירוע טרגי שהתגלגל עלינו מן השמיים. דווקא העוצמה הגדולה של אותה אירוע מעיד על כך שהאירוע הגיע מידי הקדוש ברוך הוא ומידי אף אחד אחר, כי שום מקרה אחר בכל ההיסטוריה לא היה מזעזע כמו זה. זאת אומרת, אולי הם עשו דברים שלא, כמו שאומרים שהמצרים למשל עשו מעבר למה שצריכים לעשות. נכון. זה דומה. זה דומה לשואת מצרים, בוודאי. יש הרבה מאפיינים דומים. בדרך כלל, אז אמרנו, בדרך כלל, עוד פעם, משתמשים בזה כתירוץ. ואתם יודעים, הרב חיים מבריסק פעם אחת בא אליו אדם, ואמר לו, הרב, אתה יודע, התורה אסרה לאכול חזיר, נכון? אבל זה היה במדבר. עכשיו, בארצות אירופה הקרות, המזג אוויר הוא כבר קר, אז במילא החזיר הוא מתעכל טוב ולא מתקלקל, ולכן אפשר ליהנות ממנו פה בארצות הטובות. אז שאל אותו הרב חיים מבריסק, רגע, אני רוצה לדעת, מתי עלתה לך, אתה באת לשאול אותי עכשיו שאלה, או באת לתרץ? אתה קודם כל אכלת חזיר, ואחרי זה עלה לך תירוץ, למה זה בסדר שאכלתי חזיר? כי במדבר חם, ואני נמצא באירופה קר, אז מותר לי לאכול? אחרי זה עלה לך? או אתה בא לשאול אותי מראש, הרב, האם מותר לאכול חזיר? כי במדבר היה חם, ובאירופה קר? אז מה הוא ענה לו? כמובן, הוא אכל, ואחרי זה נהיה לו הסברה הזה שזה בסדר. אמר לו הרב חיים מבריסק,
שאלות אני יודע להשיב, על תירוצים אני לא יודע לענות. כך הוא אמר לו. אז השאלה אם משתמשים בזה כשאלה אמיתית, כמו שאמרנו קודם, שואלים באמת, כמו משה רבנו, מעומק הלב, למה הרעות על העם הזה? אייקה, מה קורה? איפה הקדוש ברוך הוא נמצא כשקשה לנו? שואלים את זה באמת? או משתמשים בזה כדי להצדיק את התאוות שלנו? זאת השאלה. ואפשר לראות לדוגמה אדם שרודף אחרי הבן שלו עם מולר, אני יודע לחתוך לו איזה חתיכה מהאוזן. אז מה אנחנו יכולים להסיק מזה? זה, בכוונה אני לוקח דוגמה מזעזעת. מה אנחנו יכולים להסיק? אז יהיה בן אדם שיקפוץ ויגיד, זה לא אבא שלו. נכון? זה לא אבא שלו. אבא לא עושה כזה דבר. אבל אני אגיד לכם, רגע, בוא ניקח, נעשה בדיקת רקמות. אולי נראה שזה כן האבא שלו. אז למה אבא עושה כזה דבר? תשובות למכביר. אפשר לתת הרבה תשובות. או שאבא משוגע, או שאבא מאמין, מה שהיו מאמינים פעם, שאם עקץ אותך איזשהו חיה רעה במקום מסוים והכניסה לך ערס, אז אתה צריך לחתוך את האיבר הזה. היום אנחנו לא אוחזים מזה, אבל פעם היו אוחזים מזה, שככה זאת הרפואה. זאת אומרת, אפשר לתת הרבה תשובות למה אבא עושה את זה. אבל אי אפשר לומר שהמעשה המזעזע של האבא גורם לניתוק שזה לא אבא שלו. אני רוצה להקריא לכם את בעמוד 369, יש כאן איזה דבר יפה, ספר שכתב אותו הרב סופר, לדעת להאמין. אז יש פה פרק שהוא מתייחס לנושא הזה, והוא אומר ככה, יש, הרי אמרנו ששואלים את השאלה הזאת ברצינות, ברצינות תאומית, ניצולי שואה, או כאלה שבאמת קשה להם עם זה. ובאמת, הקדוש ברוך הוא יסלח לכל האנשים הללו, שבאמת שואלים את השאלה, ובאמת חוו את הפגיעות, וגם כאלה שיצאו בטרוניה נגד הקדוש ברוך הוא, אבל בגלל שנפגעו בצורה מאוד מאוד קשה. ויש מקור בגמרא, איך? את השאלה למה הייתה שואל, איפה הייתה כן? שואל? ויש לזה מקור בגמרא, זה מה שמעניין. אמר רב, תשמעו יפה ממסכת סנהדרין, תשובה ניצחת השיבה כנסת ישראל לנביא. אמר להם נביא לישראל, חזרו בתשובה. באו הנביאים לעם ישראל, אמרו להם, חבר'ה, תחזרו בתשובה. איך אתם מתנהגים? למה אתם חוטאים? מה ענה לו כנסת ישראל? עבד שמחרה רבו ואישה שגרשה בעלה, כלום יש זה על זה כלום. בעל שגרש את אשתו, אחרי שבועיים הוא רואה אותה, אומר לה, למה את לא הולכת עם גרביים? מה היא תגיד לו? אתה גירשת אותי. מה זה אתה קשור? או שאתה בא לי או שלא, אתה גירשת אותי. אתה נהגת איתנו באכזריות גדולה, גירושים, ככה כנסת, תשובה ניצחת, אומרת מסכת סנהדרין, ניצחת. גם הקדוש ברוך הוא עונה להם תשובה ניצחת. מה הקדוש ברוך הוא עונה להם? אמר לו הקדוש ברוך הוא לנביא, לך אמור להם. זה לישעיה הנביא. איזה ספר גריטות? מה פתאום? אני לא גירשתי אתכם. אתם טוענים שאני גירשתי אתכם. אני מעולם לא גירשתי אתכם. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש שאלה כזאת, כנסת ישראל שואלת, כנסת ישראל חווינו דברים קשים. בתקופת הגלויות קשות ונמכרנו להיות עבדים וכל הדברים ואז צצה השאלה והקדוש ברוך הוא בא אלינו ואנחנו אומרים לא, לא אנחנו לא מרגישים בנים שלך, אנחנו לא מרגישים נשים שלך, יחס של בעל ואישה. הקדוש ברוך הוא אומר, משיב לנו גם תשובה ניצחת, אנחנו תמיד ביחד. עכשיו יש את הגישה, אני בכוונה נותן כמה תשובות, ואנחנו כמובן, אנחנו נותנים את כל התשובות שמקובלות בעם שלנו, שיש כל מיני אסכולות בעם, וכל אחד אוחז באופן שונה. אז יש את הגישה שזה היה עונש. מכירות את הגישה הזאת? שהשואה הייתה עונש. אז גם עונש על מה? עונש על מה? אז יש כאלה, יש לזה שתי צדדים למטבע. אז כמו שאמרנו קודם, יש כאלה שמשווים את זה לחטא המרגלים. למה? היה קריאה גדולה, לעלות לארץ הקודש, לעלות לארץ ישראל.
שמעו לקריאה הזאת? בודדים שמעו. עלייה ראשונה, עלייה שם. בודדים. רוב העם נשאר בגלות. בגלל שהם לא רצו להיכנס לארץ ישראל, תשימו לב איזה קונוטציה עושים. כמה מתו במדבר בגלל שלא רצו להיכנס לארץ ישראל? 60 ריבו, 600 אלף איש, מתו 6 מיליון. זה דעה אחת. ככה אומרים? מי אומר? דעות. יש דעה מפורסמת, דעה דתית. אבל של מי? של רבנים, זה בעיקר בא מהכיוון של הרבנים, של הציונות הדתית. ציונות הדתית? לא מכולם, זה בתנועת הציונות, עוד פעם, אני לא נותן שמות של רבנים, זה בא, תסתיבו לב, התשובה הזאת מאיפה היא מגיעה, בגלל שלא עלו לארץ ישראל, בגלל שלא באנו, קרתה כל השואה. אז במילא, למי שעונה כזאת תשובה, עוד פעם, אז זה, הוא מאמין בזה שהמקום הגיאוגרפי, הפיזי, אם היינו יושבים כולנו בארץ ישראל באותו זמן, זה לא היה קורה. עכשיו ניתן את התשובה מהכיוון. השאלה למה הייתה שואה, אפילו כאילו הרבי לא יכול לענות על דבר כזה. נכון, הרבי לא התייחס לזה. נכון מאוד. אנחנו נותנים, לכן אני אומר, אני פה, מה אני עושה עכשיו? אני מונה את התשובות, אני לא אומר זה ככה, זה לא. זה היה ככה, אין אף אחד מאיתנו יכול לדעת. אבל אנחנו מונים את התשובות, הנורמטיביות, מה שיש בעם, אני אתן לכם את התשובה ההפוכה, זה אתם מכירים את האנטיתזה של הצד השני. נלך לה, אם הלכנו מהמזרחים, נגיד, נלך לנטורי קרתא. נטורי קרתא אמרו בדיוק הפוך. אתם יודעים למה הייתה שואה? הם אומרים, עוד פעם, הם אומרים, בגלל שהציונות, בזמן, דרך אגב, הציונות זה לא המזרחי שאנחנו מכירים היום. תנועת המזרחי היום באה ואיזה אנשים לקחו את התורה ואת המצוות יחד עם הערכים של ארץ ישראל, אבל הציונות בבראשיתה ניסתה לנתק את עם ישראל מהמצוות. כל הגדולי הציונות, הרצל וחברה וכל העניינים, האסכולה שלהם הייתה שאסור לנו להיות שונים. אסור לנו. המצוות, ככה הם אמרו, זה היה דבר גלותי. המטרה שלהם הייתה לשמור אותנו באחדות שאנחנו נמצאים בגלות. אבל כשנעלה לארץ ישראל, וזאת הייתה הרוח של אלה שעלו לארץ ישראל, לא צריך לקיים מצוות. אין שום צורך בכך. עד כדי כך שאתה, כמו שאמרנו קודם, אתה פועל למישהו, נגיד, בעליות הראשונות שעלו לארץ, אז אנשים מספרים, אתה אומר לו, בוא תניח תפילין, אז היו אומרים לך, לא צריך, לא צריך. זה התשובה שלימדו את העולים החדשים. למה לא צריך? זה כמו, ראו בזה כמו מקצוע. בוא תחליף לי צינור, אני לא אינסטולטור. בוא תניח תפילין, זה דתי. דתי זה מקצוע אחר, אנשים דתיים. אני לא דתי. אתה יהודי? כן. אני בוודאי אני יהודי. אני הולך לצבא, אני גר בארץ ישראל, בזה אני יהודי. זה היה הכרטיס ביקור של הציונות. אנו באנו ארצה, ואז אנחנו, זה, הלאומיות שלנו, הלאומיות שלנו היא עצם, וזה כל נגמר, היהודות נגמרת פה. באו מזרחי כמובן, הוגי הדעות והרבנים הגדולים והרב קוק והכל, אז הם לא קיבלו את העניין הזה, הם אמרו מה פתאום, באנו לארץ הקודש כדי לקיים מצוות בארץ הקודש. הם הכניסו את כל האלמנט הדתי, אנחנו מדברים עכשיו על ראשי הציונות, הם ניסו לעקור את הציונות, את התורה. ציונות מלכתחילה הייתה נגד ציונות. זה היה, נכון. בדיוק, זה שילוב. אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על הציונות הדתית, הציונות הלא דתית. ולכן, טענו מן הצד השני, שהתוצאה של השואה הייתה עונש, בגלל שניסו להחליף את התורה בלאומיות. זה גישה אחת. זה הייתה הרבה התבוללות באירופה. נכון. כן. זה בהשפעה של התנועה הציונית בראשיתה, כן. שהיא לקחה ילדים מהישיבות, הוציאה אותם מהישיבות, כינסה אותם בתור כל מיני תנועות נוער, וברוח הציונית הם הגיעו אחרי, הם פרקו עול תורה ומצוות, ואחרי זה עלו לארץ הקודש. ככה זה התחיל. זה הייתה התוצאה. עוד פעם, שוב אני מדגיש, אני לא אומר שאני מסכים עם הדעות שאני אומר. אני רק מונה את האפשרויות. דעה נוספת היא, אתם מכירות את הסיפור עם משה רבנו?
שהוא ראה את, את הקדוש ברוך הוא קושר כתרים על כל האותיות, טילי טילים, ואז הוא שאל אותו, למה אתה קושר כתרים על האותיות? אז הוא אומר, עתיד לקום רבי עקיבא בן יוסף, והוא עתיד לדרוש טילי טילים של הלכות על כל, על כל קוץ וקוץ. אמר לו משה רבנו, אגד לי מה שחרות, תראה לי מה קורה איתו. מה הראו לו? הראו לו איך סורקים אותו, את בשרו במסרקות של ברזל. אז משה רבנו בא בשאלה דומה, כמו למה הראות? איך אתה עושה כזה דבר? זו תורה וזו שחרה. שאלה נרדפת. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק. כך עלה ברצוני. מה זה, מה הדעה הזאת מובילה? הדעה הזאת אומרת לנו שאנחנו לא יכולים להעביר ביקורת על הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו לא מבינים. אנחנו, אין לנו ראייה אינסופית. הקדוש ברוך הוא, לדוגמה, גלות מצרים, כתוב, למען תעבדון את האלוקים על ההר הזה. כל גלות מצרים וכל המחנות השמדה שעברנו שם, והסבל והיינו עם הנוראים, היו כדי שנזדקך ונקבל את התורה ונהיה עם סגולה. אז בראייה מקומית, שאנחנו מסתכלים על התהליך, אנחנו רואים איך שתינוקות נשחטים ופרו שוטף בדמם, אנחנו רואים איך, כמו שאמרתם קודם, איך קוברים יהודים, זורקים אנשים ליאור, שמים אותם בין הבטונדות, ואנחנו זועקים. אבל הראייה האלוקית, האינסופית, הבלתי מוגבלת... מיכה, כן. הראייה הזאת של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים להעביר עליו ביקורת. אז זה הדעה נוספת. מצרים נקראת קור הברזל. הרבה אנשים נהרגים בשביל... כן, לקדש. לא יודעת מה העם צריך לעבור בשביל זה, את לא יכולה לדעת, זה שווה את זה. אין לך, את לא יודעת מה הערך האמיתי של להיות יהודי או של התורה. את לא יכולה לדעת אם זה שווה או לא. את רק בוחנת את זה במובן שלך, אבל בפועל מה זה שווה? אז זאת הדעה השנייה, עוד פעם. זכותך לא להסכים, דרך אגב, זה נורמטיבי. זה בשביל אמרתי, אנחנו בונים את הדעות. הרבה אנשים בשביל, בסופו של דבר, זה אנחנו לא הורגים, אנחנו גם לא מתרצים, אנחנו אומרים נקודה בסיסית כזאת. אנחנו אומרים, אנחנו לא יכולים להעביר ביקורת בתור נבראים מוגבלים עם ראייה מוגבלת על הקדוש ברוך הוא, שהוא רואה ראייה אינסופית. אנחנו לא יכולים. כמו המקרה עם רבי עקיבא, שתוק. שהוא אמר למשה רבינו, שתוק. מה זה שתוק? מה אתה מבין? אתה, הוא לא... אבל זה אנחנו מבינים, כי זה בגלל עשרת השבטים של אחרות יוסף, לא? אז הם כאילו היו הגלגול שלהם, והם שילמו כאילו את המחיר שהאחים, מה שהם עשו לו. לא, ועדיין, למה הם צריכים לשלם? לא, אבל זה הנשמות שלהם, זה הגלגול שלהם. אז את, אז זה, דוגמה דרך אגב, בוא ננתח מה שאמרת כרגע. אמרת את אחד הדברים שאמרנו, שהגלות מצרים היא עונש. זה? יש זה דעה? זה גם כל מה שאמרנו על השואה, אומרים גם על גלות מצרים. לכן זה דעות, למה קרה גלות מצרים? אחד הסיבות שזה עונש, כמו שאת אמרת, על מכירת יוסף. אמרתי את זה על הסרט הרוגי מלכות. זה גם עונש. על הסרט השבטים. וזה ממשיך, שזה עונש שממשיך. כן. זה עונש שממשיך, עונש מתמשך. זה אחת הדעות. בוא ניכנס לגישה יותר קבלית. בוא ניכנס לגישה יותר קבלית, חסידית גם כן. עוד פעם, אנחנו יודעים שיש ארבע אותיות בשם השם, נכון? יוד קיי וווו קיי. למדנו פה הרבה שנים חסידות. ידוע שהחלק הראשון של שם השם, היוד קיי, הוא הרבה יותר במדרגה מהחלק השני. ווו קיי. זה ההנהגה הנעלמת של הקדוש ברוך הוא. ואם כך מפתיע לראות, שכל הפסוקים שמדברים על איסורים, דווקא מגיע משם יוד קיי. אשרי הגבר אשר תייסרנו, יוד קיי. דווקא איסורים, ככה אדמור הזקן מביא בתניה, מגיעים ממדרגות שאנחנו לא מבינים. החלק יוד קיי בשם השם, הוא למעלה מההבנה וההשגה שלנו. חלק וו קיי, החלק של המידות ושל ההשפעה כלפי חוץ, של האי האחרונה, זה דבר שמתקבל אצלנו.
ומסתבר שעל פי תורת הקבלה, האיסורים דווקא מגיעים מחסדים הנעלמים שהם למעלה מההבנה וההשגה שלנו. ועל כך יש פסוק בתהילים שאומר את המילה שואה. ידעתם שיש כזה פסוק? כן. איך זה פסוק? לא, יש פסוק, המילה שואה מופיעה שם בגלוי. כל הדברים מצאו בתורה. תבואו שואה. לא ידע. כל השמות גם הוציאו, הכל. אני לא, לא מדבר עכשיו על גימטריות ואני מדבר איתך. פשט, מילה שואה. תבואו שואה, לא ידע. יש כזה פסוק בתהילים. פסוק מפורש. גם יש הרבה על... אז איך לא ראינו כל כך קרוב? תבואו שואה, לא ידע. יש פסוק. באיזה? לא שמים לב. את רוצה את הפרק? אני אגיד לך. אני חושב שזה... קודם כל זה כתוב פה, אני חושב שזה פרק למד וו, אני אמצא לך את זה אחרי זה, אבל תעשי גוגל. תבואו שואה, לא ידע. עכשיו, שימו לב, תתעמקו שנייה, המילה שואה, על פי מה שאמרנו, זה אש וו-קי. מה זה אומר אש וו-קי? שואה. שואה יש בה תאותיות של אש, ויש לה תאותיות וו-קי. אש וו-קי זה אומר וו-קי שרוף, לא קיים, אנחנו לא מבינים ומשיגים, כי הכל... זה מהשם יודקי. אז זה עוד דעה שאומרת, כל האיסורים בעולם, כל האיסורים בעולם שבאים על האדם, הם באים דווקא מהמדרגה הכי הכי גבוהה של הקדוש ברוך הוא, שזה שם יודקי. ולכן אדם שיש עליו איסורים, זה מה שחזל אמרו, עוד פעם זה מאוד קשה, הוא צריך לשמוח באיסורים, כי האיסורים מתקנים אותו ומביאים אותו למדרגה הרוחנית הכי הכי גבוהה שיכולה להיות. כן. אבל כל הדברים האלה שאמרנו, ואני שמח שאת לא הסכמת איתי, את יודעת למה? כי זה הכל, זה הכל אסכולות פילוסופיות למעשה נורא שקרה, שאין לו שום הסבר, כי באמת אנחנו יכולים לשאול, אנחנו יכולים לשאול, הבנו הרבה תירוצים מה שנקרא, הבנו הרבה הסברים, חלק התקבלו, חלק מהאנשים פה שהם שמעו חלק מהתירוצים, מה פתאום, גרטנו, אמרו איך יכול להיות, איזה עונש כבר יכול להיות כל כך חמור. אני התכוונתי להגיד שיש דברים שכן מבינים. הכל בסדר. יש דברים שלא. הכל בסדר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שהסבתא היהודיה ניצולת אושוויץ, שכשהיא אחרי זה המשיכה לשמור מצוות, או הסבתא שיצאה במצרים לאחר שראתה את כל הזוועות של פרעה, היא... לא למדה ספרי פילוסופיה כמונו פה עכשיו, והתחילה לדבר על שם יודקי, או התחילה להגיד אולי זה היה עונש, או התחילה להגיד אולי זה מחסדים הנעלמים, או היא אמרה אולי אסור להעביר ביקורת על הקדוש ברוך הוא. מצד מה היא המשיכה לשמור תורה ומצוות? אמונה? אני אקריא לכם. אמונה? אני אקריא לכם מסמך שלא שמעתם כמותו. יש חסיד גור, שהיה, הוא נקרא יוסל רקובר. שמעתם עליו? הוא מפורסם. כן. הוא היה בגטו ורשה. שמעו מה שהוא כותב. באחת החורבות של גטו ורשה, בין ערמות אבנים ועצמות אדם, נמצאה חבויה בתוך בקבוק קטן של בנזין. הם היו משתמשים בבנזין כדי לעשות בקבוקי תבערה, להרוג את הנאצים. הצוואה נמצאה, מה שאני מקריא לכם, כתובה בידי יהודי בשם יוסל רקובר, בשעות האחרונות לחייו בגטו ורשה עולה בלהבות. כך הוא כותב, ב-1943. אני יוסל בן יוסל רקובר, מחסידיו של הרבי מגור, חותר מגזע הקדושים וצדיקים גדולים ממשפחת רקובר ומייזלי, שכותב את השורות הללו, שעה שגטו ורשה עולה בלהבות. הכל בלגן. והבית שבו אני נמצא עכשיו הוא אחד האחרונים שהאש עדיין לא אחזה בהם. זה מספר שעות שאש תותחים חזקה ומיוחדת מופנית נגדנו והקירות סביבי נאכלים ומתפוררים. מיליוני אדם, אני מדלג כי זה ארוך, על פני מרחבי העולם הגדול מואבים ביום. יש הרבה אנשים מואבים את השמש, נכון? תשמעו מה אומר על השמש. ובאור
ואינם יודעים מאומה, כל אחד שאומר שהוא אוהב את השמש, לא מבין כלום. למה? כמה חשכות האסונות יש בשמש, הביאה לנו. היא הפכה לכלי בידי הרשעים, והם השתמשו בה כי השתמש בזרקור כדי לגלות את צעדי הנמלטים להינצל מידיהם. כל היהודים שברחו, הנאצים תפסו אותם באור יום. בשעה שאני ואשתי וילדיי, הוא אומר, שישה הם היו, הסתתרנו ביערות. הוא לא היה כל הזמן בגטו. הרי שהלילה, רק הלילה, זה מה שהסתיר אותנו. היום מסר אותנו לידי מבקשי נפשנו. האם ישכח, הוא אומר את זה לקדוש ברוך הוא, האם ישכח את עלי אותו יום ברד אש גרמני על ראשי אלפי הפליטים? אם עלות השמש, עלו האווירונים, במשך כל היום זרו רצח במוות, באותו רצח אווירי נספו אשתי ואפרוחי בין שבעה חודשים שעל זרועותיה, ושניים נוספים מחמשת ילדיי הנותרים נעלמים לי באותו יום, ושלושת הילדים הנותרים שלי נספו בגטו ורשה. הוא אומר, אני נשארתי לבד, היחיד. עכשיו... הוא לא מת בשם, הוא נשאר. תכף תשמעי. עכשיו הוא אומר ככה, אני מאמין באלוקי ישראל, אף על פי שעשה הכל כדי לא להאמין בו. אני מאמין בחוקותיו, אם אפילו לא אוכל להצדיק את מעשיו, יחסי אליו איננו עוד כיחס העבד לאדוניו, אלא כיחס התלמיד לרבו. אני מרכין ראשי לפני גדולתו, אך לא אשק את שבטו, בואו מייסרני. לא אשק את שבטו, אני לא מקבל את האיסורים שהוא העביר אותנו. אני אוהב אותו, אך את תורתו אהוב תפי, ואילו נכזבתי בו הייתי שומר תורתו. והוא אומר ככה, הוא בסופו של דבר אומר, אני מדלג לסוף, מי שתרצה תוכל לקרוא את זה, זה כדאי לקרוא את זה מאלף עטף. אבל הסוף שלו אומר ככה, הוא מספר סיפור שהרבי שלו היה מספר לו. הרבי שלי היה חוזר ומספר לי תמיד סיפור על יהודי, שנמלט עם אשתו וילדו מן האינקוויזיציה הספרדית, ובספינה קטנה על ים מגואש הגיע לאיסלאים אחד, בא ברק, אחרי שהוא ברח מהאינקוויזיציה, הרג את אשתו. באה השערה והטילה את ילדו לים. לבדו וערירי כאבן ערום ויחף, מוכה שער ונפחד רעמים וברקים, בשער מפורה וידיים לאלוקים שלוחות, המשיך היהודי להלך בדרכו על איסלאים השומם ופנה לאלוקים כל לאמור. ככה הסיפור שהוא מספר. ריבון העולמים, נמלטתי לכאן כדי שאוכל לעובדך באין מפריע. כי הרי מה, בספרד, אם הייתי מתנצרייר, אז יכול להישאר אני וכל משפחתי שם. בגלל שרציתי לעבוד אותך, אז הלכתי למקום כל כך מרוחק, ותראה מה קרה, לקיים מצוותיך, לקדש את שמך. אך הרבה אתה עושה שאזוב את דתי. ברם, אם עולה על יבך, כי יעלה בידיך, בניסיונותיך, אליך, להוגנו מן הדרך הישר, מודיע אני לך. אלוקיי ואלוקי אבותיי, כי לא יעלה בידך כלל וכלל. יכול אתה לדכני, יכול אתה לקחת מימי את היקר לי והטוב ביותר בעולם, יכול אתה לייסרני עד מוות, אני תמיד אאמין בך. תדע נאמנה, שעל כורחם של יושבי שמיים, יהודי אני ויהודי יהיה, ולא יועיל כל מה שהבאת ותביא עליי. ואלו הם גם דבריי האחרונים אליך. עכשיו אחרי הסיפור הוא אומר, וזה גם מה שאני אומר לך הקדוש ברוך הוא. אלוקי האחרון שלי, לא יעזור לך מאומה, הכל עשית כדי שאתבדה בך, כדי שלא האמין בך, אולם מת אני כפי שחייתי, תוך אמונה סילית בך. השתבח לעולמי עד אלוקי המתים, אלוקי הנקמה, אלוקי האמת והמשפט, אשר יאיר שוב את פניו לעולם ויזעזע את אישיותיו בקולו האדיר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אלוחד, בידך הפקיד רוחי. אז זה היה... כן? צוואה שלא נמצאה שם. אבל מה אנחנו רואים פה, אני רוצה לסכם בכמה מילים. הוא לא מביא אף אחד מהסיבות שאנחנו הבאנו. הוא אומר, אני לא מקבל את מה שקרה. אני לא מקבל את השואה, אני לא מקבל את העונש הזה. אבל לא משנה מה... אשרי העם שככה לא, גם כשאנחנו לא מבינים. ועכשיו נחזור לתחילת השיעור, כי אני לא רוצה לסיים בדברים כאלה. בשאלה ששאלנו, למה הקדוש ברוך הוא מתגלה בסנה? והקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע,
אתה יודע למה אני בחרתי את הסנה להתגלות, ככה רשי אומר? לומר לך שאימו אנוכי בצרה. בכל מקום שאתה בצרה, אל תחשוב שאני לא שלך. הרי אתה באת אליי ואמרת לי, אם יבואו העם וישאלו איך קוראים לו, לא שהם מקובלים, הם רוצים לדעת איך קוראים לקדוש ברוך הוא. הם רוצים לדעת איזו מין הנהגה היא זאת. איך עכשיו אחרי 210 שנה אנחנו במצרים, 86 שנה אנחנו בעבדות קשה, מענים אותנו, ועכשיו אתה מגיע? איזו מין הנהגה הזאת? מה אני אומר להם? ככה אומר משה רבנו. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? תגיד להם, אקיה אשר אקיה. רש"י לא מפרש את זה שזה שם קודש. יש מפרשים שאומרים שזה שם קודש, לכן אנחנו אומרים אקיה. הרי זה במקום אהיה. כן. אבל רש"י לא מפרש שזה שם קודש. רש"י אומר, מסביר את זה ככה, הוא אומר, תגיד להם שאני איתם בכל הדברים הקשים שהם עוזבים. מעולם לא עזבתי אותם. אני חש בכאב שלהם, ואני יחד איתם, ולכן אני בחרתי בסנה. להראות לכם שגם בצרות הכי הכי קשות, אני הולך ביחד איתכם. אבל עוד פעם, ולכן, יפה אמרת, אנחנו לא רואים, ולכן יש לנו את הרשות, יש לנו את הרשות לשאול את השאלות הללו. ומי מלמד אותנו? יש לנו אותו, משה רבנו, בעצמו, שאומר, איך קוראים לך? מה זה ההנהגה הזאת? למה ראות על העם הזה? והקדוש ברוך הוא עונה לו, כי זה שאלות לגיטימיות. כי לפעמים תקופות של העלם והסתר כל כך גדול, שאנחנו לא מצליחים להבין ולהשיג. ולכן אנחנו רואים שהתנועת החסידות, עכשיו אנחנו מתקרבים קצת לכ"ד בטבת, יום ההילולה של האלתר רבי, של האדמו"ר הזקן, אז אנחנו רואים שהחסידות, חב"ד, היא מושתתת, היסודות שלה אצל מי? אצל הסבא של האדמו"ר הזקן. מי זה הסבא של האדמו"ר הזקן? בעל שם טוב הקדוש. ובעל שם טוב הקדוש ידוע שעיקר העניין של החסידות, של היסודות של החסידות, זה לחזק את האמונה. בא האדמו"ר הזקן, ואחרי שיש את היסוד של האמונה שמגיע מהבעל שם טוב, ובספר התניא ובתורת החסידות, הוא גם מכניס את העניין של להבין ולהשכיל ולהשיג. אבל צריך לדעת שלמרות שיש לנו הרבה שכל, והשכל שלנו, עם כל הכבוד לו, הוא מאוד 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 מוגבל. מעל השכל חייב להיות קבלת עול של אמונה. שזה היסוד של הכל, וזה מה שראינו אצל העניין שלו. אנחנו ניסינו להביא בהתחלה תירוצים שכליים, זה אומר ככה, הוא אומר אחרת, אבל בסופו של דבר ראינו ניצול אמיתי, ניצול שואה אמיתי, שהוא לא אמר אף אחד מהדברים שאנחנו אמרנו. הוא לא קיבל את זה. הוא רק צעק כמו משה רבנו, אני לא מבין את זה, אני לא מקבל את זה, אבל אני נשאר יהודי, בכל מחיר. וזה מה שאנחנו צריכים לקחת לחיים, אנחנו נוחס וחלילה, לא צריכים טרגדיות כאלה, אבל כל אחד יש לו ניסיונות. כל אחד יש לו ניסיונות קשים מאוד, שבאותם ניסיונות, זה בא ביחד, שאדם מתנסה בניסיון, שהכל הולך על מים, על מי מנוחות, אז האדם לא בועט. אבל כשאדם חווה משברים, טראומות, אז הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. ככה אתה עושה לי? זה אוטומטית, נהיה אצל הבדל באופי. ככה אתה מתנהג איתי? סימן שגם אני לא רוצה לעבוד אותך. זה ככה היצר הרע, מגיב לכאלה דברים. ענף לשורש. ואנחנו צריכים, איך? ענף לשורש, ענף לשורש. אנחנו, כן, ענף. מי שחסיד את זה? אני לא מכיר את זה. ענף לשורש. לא מכיר. זה ברסלב. אוקיי, צריך ללמוד דברים. אבל הנקודה שאנחנו לוקחים, שבכל, ואנחנו למדנו את זה מאנשים בני עמנו, שלא משנה מה קורה, איך קורה, למה קורה, מבינים, לא מבינים, באש ובמים, אנחנו יהודים.